חזרנו מעיר הקודש צפת עם האחיינים הצדיקים נתן קליין, כל כך אני מחבב אותו. יש פה עוד, לא, איפה עוד? יש עוד אחיינים. יש עוד אחד היה. נתן לא הגיע, שני. צבי פה. איפה צבי? היה עוד צדיקים. היה עוד. בקיצור, חשבתי לעצמי, אנחנו אומרים ברכת ההודעה. אנחנו כולנו מודים לקדוש ברוך הוא על חיינו המסורים בידיך, על נשמותינו הפקודות לך, על ניסיך שבכל יום עמנו. אבל איפה מוזכר ההודעה הכי גדולה והכי יקרה, התורה הקדושה, המתנה הכי גדולה שקיבלנו מבורא עולם. תגידו לי, איפה מוזכר בברכת ההודעה כל יום שאנחנו מזכירים בתפילת 18, מודים אנחנו לך, איפה זה מוזכר? ככה פעם היה קשה לי. אבל כשאני נמצא פה בסיום הש"ס, זה פורץ. זה לא מוזכר ברמז. על חיינו המסורים בידיך. זה לא כוונה על החיים הגשמיים, החיים הרוחניים. זה החמצן שלנו, זה הנשימה שלנו. לקחת בחורים, לקחת אנשים בזמן קורונה, שזה היה זמן לא זמן. זה איש גדול, אני לא יודע, אז אפשר לבקש ממנו ברכות, לא צריך לנסוע לא לנהריה, לא לרשב"ם, לא לאף מקום. יהודי יושב פה וארגן לכל כך הרבה בחורים, אתם לא יודעים, גם לא נמצאים פה. בחורים שאני יודע, אני רק אתמול שמעתי, אני רק ידעתי מזה אתמול. בחורים שעזבו את הישיבות בזמן קורונה ולמדו מסכתות, לא רק התחילו מסכת, סיימו מסכת, אתם לא יודעים איזה רעש זה עשה בשמיים. הקדוש ברוך הוא עכשיו אוסף את כל פמליה של מעלה, ואוסף את כל המלאכים, את כל השרפים, את כל האופנים, ואומר להם, חזו בניי, אל תקטרגו על בניי. יש לנו עוד מעט, אנחנו עושים בחג השבועות, היה מלחמה בין משה רבינו למלאכים, למי יש זכות לקבל את התורה? אני בטוח שבזכות אמירן, הצדיק, אנחנו מבינים גם אנחנו קיבלנו את התורה. זה דבר לא מובן. לאסוף בזמן הזה חולשה של הישיבות שחלקם נסגרו בכפייה או לא בכפייה. אמרו להם, אתם לא יכולים, קפסולות, לא קפסולות, בחורים עזבו, ולכנס את כולם, לא. אבל יש לנו אבא של השמיים, אבא רחום, שבקש מאיתנו ללמוד תורה. מה זה משנה באיזה זמנים, היה יום השואה. אנשים לומדו בזמנים הכי קשים. גם לנו היה שואה כמין, אין לנו מושגים. סבא, סבתא, לימדו אותנו מה הייתה שואה, ובכלל לא סיפרו לנו את הכל. אבל עברנו תקופה קשה, זה מתי, עברנו תקופה קשה. וללמוד אז, אתם יודעים איזה זכויות לכלל ישראל. אני רוצה לספר ברשותכם סיפור ששינה אותי לגמרי. ודאי שאחר כך היה לי מלחמה עם היצר הרע, הוא לא עוזב אותי, הוא נלחם איתי 24 שעות. אני תמיד אומר לבחורים שאני משתדל ללמוד איתו חברותה, כי אחרת אם אני אלחם איתו ינצח אותי. אני אומר לו בוא תלמד איתי, ולאט לאט ככה אני יודע גם איך לי, אבל הרבה פעמים הוא מנצח, רוב פעמים הוא מנצח אותי. בשעה 11:30 בלילה היה גאון גדול בשוויץ, קראו לו הגאון רב מוישה סולובייצ'יק. זצ"ל, היה הרב של כל רבני אירופה. מתקשר אליו אברך בשם יעקב איינורן, ב-11:30, מי שיודע, השוויצרים הם יקס, קפדנים, דייקנים. אצלהם זה כבר לפני תפילת ותיקין. אני מספר לכם על רב מוישה סולובייצ'יק, זה היה שנתיים או שנתיים וחצי לפני הפטירה שלו. הרבי הגדול מתקשר אליו אברך בן הקהילה, ב-11:30, מי מעז להתקשר ב-11:30? כמעט לפני תפילת ותיקין, ואומר לו, רבה, אשתי בחדר לידה ואני צריך לדון, ככה פרופסור יצא, האם אני רוצה את, את אשתי בחיים או את הבן שחיכתי לו הרבה שנים? ואז מתחיל לבכות. שואל אותו, מוישה סולובייצ'יק, מה השם של היולדת? מה השם שלך? ישנה קולו בבכי. וניתק השיחה. אחרי 10 דקות מתקשר האברך עוד פעם. אומר, כבר חרצו את הגורל. השאירו את אשתי בחיים. ככה זה דינא דגמורא. ככה זה דינא דשולחן ערוך.
אבל את הבן שלי, כי הייתי לו כל כך הרבה שנים, 12 שנה, אין לי. אז הוא מתחיל לבכות, שואל אותו רב משה סולובייצ'יק, הוא היה עם הפיג'אמה. הוא אמר לו, תגיד לי, באיזה בית חולים אתה נמצא? הוא אמר לו את השם של הבית חולים, שעה וחצי נסיעה מהבית שלו לכיוון הבית חולים. ואז מתלבש רב משה סולובייצ'יק, לוקח את המקל נידודים שלו, והוא הולך לכיוון הבית חולים, מחכה במונית, למונית, ונוסע שעה וחצי נסיעה. אתם יודעים מה זה זקן מופלא? לפני הפטירה שלו, שנתיים וחצי, נוסע לכיוון הבית חולים, לעודד אברך בן הקהילה, צעיר לימים, הרבה שנים יש הפרשים, הוא זקן מופלג, נוסע לחזק יהודי. יש שם בבית חולים שם נר שעובר וספסלים לכיוון הנר, כדי שהחולים יפושו מעצר שלהם, שקצת יתבררו. יורד מהמונית הגאון הגדול רב משה סולובייצ'יק, הוא מגיע לאברך, יושב לידו, רית אברך, עם נחל של דמעות, בחינה של שפחי כמיים, דיבר, לא פני השם, איזה שפחי כמיים מהשנה, נחל של דמעות, אי אפשר לנגב את זה, היו צריכים כמה מאגבים בשביל לנגב את הדמעות. ואז הוא קורא לו, ינקי, לא היה עם מי לדבר, ינקי, אין עם מי לדבר. הוא אומר לו, ינקי, הגעתי. לא היה, הוא היה נמצא בחלום, חלום אחר, חלום של עצבות, עולם אחר הוא היה נמצא. עכשיו, עבב אותו בעולם אחר. ואז הוא תורר אחר למשל. והוא את הזקן, שהגיע והטריח את עצמו לידו. אמר לו, רבי, למה רבי הטריח את עצמו? אמר לו, בני, באתי לבכות איתך ביחד. והם בחו ביחד, רבי השתום הזה בתולדו, ובין אדם לחברו. בחה איתו ביחד, רבע שעה. אחרי רבע שעה הוא נרגע אברך, ואז הוא פונה אליו, ואומר לו, רבי, אני יכול לשאול אותך שאלה, שאולי אולי יהיה ערב לאוזן שלך, לשמוע כזו שאלה. אומר לו, בלי, באתי בשביל זה, בשביל מה באתי? אומר לו, כן, מה אלוקים רוצה ממני? מה? מה אתה שואל? 12 שנה לא היה לי ילדים. נסעתי לכותל המערבי, אמרו לי שיהיה סבולה 40 יום בכותל. נסעתי לרבי הגדול, הלוואי שיתנו לנו, שנזכה, אתמול הייתי בצפת, היינו, דיברנו ככה מול מקום הקודש, הרבי רב שמעון, הרבי, שכדאי, שאפשר לסמוך עליו בכל הזמנים, לפני שנה גם מרחוק, אבל הלב היה קרוב שם, מי שזכה להגיע, מי שלא זכה להגיע, היה אי אפשר להגיע, רבנים לא, לא נתנו, אז לא, אנחנו עושים כל מה שרבנים, מה שבורא עולם אומר לנו, כל הקורונה זה בורא עולם. אף אחד, מי שיגיד שזה, אין קורונה, בורא עולם, בורא עולם, מדבר איתנו בכל מיני שפות, בכל מיני איתותים, הוא רוצה שנתקרב אליו, בכל פנים, אומר לו, מה האלוקים רוצה ממני? 12 שנה לא היו לי ילדים, הלכתי לרבנים, התחזקנו, אשתי מאירופה, היא הולכת כמו נשות ארץ ישראל, התחזקנו, החמרנו על עצמנו, מה לא? ובהפתעה מוחלטת, ובהודיה על השם יתברך, אשתי נכנסה לתשעה ירחי לידה. חודש ראשון עברנו, חודש שני, איזה שמחה, איזה... הלחמתי אפילו שיר, דרך אגב, השיר ששמעתי קודם, לא יודע, זה נכנס לי עמוק בלב, זה משהו אחר, נראה, באמת, לא יודע, זה היה לי משהו, לא יודע, קצת, גדלתי על אמא עליה שלום, אלא גרנו בבני ברק, גדלתי, הייתה מלחינה גדולה, הרב מנדל, אם הכרתם בבני ברק, גם היה מלחין גדול, היה צדיק. גדלנו על הסבא הקדישה, ואימא שלי, הבת שלו, אז גדלנו על שירים, על הלחנות, גדלנו על דור קודם, אתה שייך לדור קודם, גם עם התורה, אתה שייך לדור קודם, אמירנו, אשריך, שצריכים רק שמחות בחיים, שמחות של תורה, שמחות, שתי ירוסים, שימשיך הלאה, כל החיים תזכה לראות את הצצאים שלך, במושר וכבוד, הכל, בזכות התורה הקדושה, היא, רק היא יכולה לתת הכל. הכל פנים אומר לו, התחזקתי, ברוך השם, תשעה ירחי לידה, אשתי נכנסה, התחזקנו עוד יותר. אשתי מגיעה חודש התשיעי לבית חולים, ובהפתעה מוחלטת, לא הודיעו, לא הכינו אותנו כלום. הפרופסור, אחרי שעה וחצי, שחיכיתי כבר לבן, חיכיתי לאור הגדול, מודיעים לי שאני צריך להכריע דיני נפשות. או אני רוצה את אשתי בחיים, או את הבלת.
התקשרתי לרבא, לא ידעתי מה לעשות, מי מתקשרים? או הראשי הגדול, הרבא הגדול, בכל אירופה, התקשרתי לרבא, ולא יכלתי, בכיתי, אני מבקש מכינה שבכיתי, לא הצלחתי. והרבא שואל אותי מה השם של אשתי, אבל זהו, הכריעו, מה האלוקים רוצה ממני, מה עשיתי לו? אומר לו רב מוישה, כדאי לכם לשמוע את המסר. אומר לו רב מוישה סולוויצ'יק, תדע לך, להחוות את מה שאתה חווה אני לא יכול. אני ניסיתי להשתתף, בכיתי איתך ביחד. אבל אני הולך לתת לך צעידה לדרך. כשאם תיקח את הצעידה לדרך, אתה תצליח כל החיים. זה שינה אותי לגמרי. הוא אומר, בכל צבאות אירופה, הצבא לא חובה. זה רשות, הצבא לא חובה. משלמים כסף. חיילים זוטרים משלמים להם כסף זרום. גנרלים בצבאות אירופה, הם יכולים להיות מיליונרים, מיליארדרים. מה נקרא גנרל בצבאות אירופה? שהוא לוקח לעצמו מטרה, יעד. יש לו יעד בחיים, להיות נאמן לפרלמנט, להיות נאמן למצביא, להיות נאמן למפקד, להיות נאמן לראש הממשלה, להיות נאמן למלך, לנשיא. הוא מקבל בהתאם. יכול להיות שכדורים שורקים מימין, כדורים שורקים משמאל, אטום, פצצות אטום מעל, מתחת, לא מעניין אותו. יש לו מטרה. מקבל בהתאם. אתם יודעים איזה קשיים הוא עובר? הוא מקבל בכפל כפליים, לא סתם איזה שכר זרום. הוא יכול לבנות ארמונות וילות. מדינה שלמה של וילות יכול להיות אחד המיליארדרים הגדולים, ביל גייטס להיות קטן, להיות קטן עליו. זה נקרא גנרל. הוא אומר לו, רבי משה סולוויצ'יק, אותו דבר בצבא של הקדוש ברוך הוא. אין חובה. יש בחירה בחיים. יש בחירה, רחמנות, שאני עובר פה ואני רואה את המסכנים, שאני מרחם עליהם, אני מרחם עליהם. אני רוצה שהם יהיו, יהיה להם גם את הכיף, את הסיפוק האמיתי, אני מרחם עליהם. אולי כולנו נחזור בתשובה, כל כלל ישרוי, ואומרים כן לרצון. אבל כל פנים, בצבא של הקדוש ברוך הוא, אין חובה, זה רשות. חיילים זוטרים, הקדוש ברוך הוא משלם להם שכר בעולם הזה. אבל סכום זהום, נכון ששכר בי על מלאקה, כנראה שזה בחינה לעומת מה שתקבל בעולם הבא, זה קמצוץ. אבל ודאי שבורא עולם משלם, כך הוא גילה לי, כמו שזו, עד אז חשבתי שאין, בורא עולם לא משלם שכר בעולם הזה בכלל. הוא אומר, לא, בורא עולם משלם שכר בעולם הזה, אבל שכר זהום. גנרלים, אתם יודעים מה נקרא גנרל, כך הוא אומר לו, עובר קשיים, מה שאתה עובר. לא מעניין אותו מניסיונות, מקשיים, ממה שהוא חווה. הוא נאמן למצביא, נאמן למלך, נאמן לראש הממשלה האמיתי המלוכה, והממשלה לחי העולמים. בורא עולם, אם תלך, תהיה גנרל בצבא שלו, לא תיבהל לא מקשיים, כדורים ששורקים מימין, ניסיונות משמאל, מעל, מתחת. אתה תלך, תהיה מצביא, תהיה גנרל בצבא של בורא עולם, וישלם לך בכפל כפליים. רב מוישה סולוויצ'יק ראה שהשעה עדיין לפני תפילת ותיקין, הוא יכול להספיק שעה וחצי. הוא אמר, אני אתפלל במקום הקביעות שלי, נסע בחזרה אימונית. שנה וחצי אחר כך, מתקשר אברך לרבי הגדול רב מוישה סולוויצ'יק, ואומר לו, רבי, יש לי בשורה טובה, נולדו לי תאומים, הייתי גנרל, אני ואשתי, נולדו לי תאומים, אני מבקש מהראשים, אני מתחנן מהרבי, שיהיה סדק בבן השני. הבן הראשון הבטחתי לאבא שלי, עוד לא מימשתי את כיבוד אב, אני מתחנן אליך. רבי משה סולוויצ'יק היה ממש לפני הפטירה שלו, תקופה ממש לפני הפטירה, לקח את המקל לדודי, אמר לו בשמחה, אני אהיה סנדק ואני אשאר גם לסעודה. מה זה, גדול הדור בן אדם לחברו, הוא היה חבר ילדות של מרן הרב שטיינמן. לא סתם, תמיד מדברים על מרן הרב שטיינמן, גדול הדור בן אדם. ככה גדלו ביחד, שתי היהודים האלו, הם היו חברים הכי טובים. בקיצור, ורב מוישה סולוויצ'יק מגיע לברית, היה סנדק בסעודה. תשמעו את המשפט מה שהוא אומר לו. אברך יושב לידו, אומר לו, הרב, לא יודע מה הוא עשה לי. אני כבר היה לי מחשבות סדוניות, הייתי מול הנער, אני לא רוצה להגיד לרב, מה אני חשבתי כבר? אשתי צבחה בבית חולים, היא קיבלה את זה בהפתעה מוחלטת. אין, לא הכינו אותנו, היינו בהפתעה. אני כבר תכננתי אני, לאיזה חיידר אני הולך. היה איזה רבא בבני ברק שאמר לפני הגלה, שיפצתי את הבית שלי, בניתי חדר נוסף, העיקר שבורא, עוד לפני שבכלל התבשרתי לתשעה החל לדעה. והכל אני הכנתי את זה, דמיינתי מה הבן שלי הולך להיות רב וגדול התור, וראש ישיבה גדול באירופה. פתאום מודיעים לי שאני צריך להחליט, או אשתי או הילד.
אשתי צמחה בבית חולים, אולי אני איך להודד אותה, אני מפנים להסתכל עליה. ירדתי למטה ובכיתי, זה שעות שבכיתי, הרב רואה את הנחל של תמורות פה, אני משהו אמרתי להיות. והרב הגיע בזמן הנכון, אמר לי את המילים המתאימות, שכדאי להיות גנרל. אין לי איך להודד אותה, אני לא יכול לחוות את מה שאתה קורא. אבל מי שגנרל בצבא של בורא עולם, אתם יודעים מה? כשבוך משלם בכפל גפיים, הרב נסע לתפילת ותיקים במקום קביעותו, עליתי למעלה, רצתי למעלה, ואמרתי לאשתי, אין לך לי לעודד אותך. אבל הגיע פה זקן מופלא, גדול אדול, הכירה אותו, גם בת קהילה שלו. הוא אמר לנו, אגון, משה סולובייצ'י, כדאי לנו להיות גנרלים בצבא של בורא עולם. כי מי שגנרל בצבא של בורא עולם, מקבל כפל גפיים. רבותיי היקרים, עם זה אני מסיים. אתם הגנרלים בצבא של בורא עולם, והקדוש ברוך הוא ישלם לכל אחד מכם בכפל כפליים על חיינו המסורים בידיך, הכוונה על התורה הקדושה. אין לנו חיים אחרים. בימות הקורונה, בזמנים הכי חלשים, שהרבה תורה היה חסר, יש לי בנים בשביל קטן, הם לא הצליחו ללמוד דרך הטלפונים, היה קשה להם, ריחמתי עליהם. ולעשות ולהקים ולהתחזק עוד בזכות הצדיק שיושב פה לידי, שיש לי זכות, אמרתי אני אגיע מיוחד בירושלים רק להשתתף פה, חיבר אותי גם, שכוח, אני אוהב לדבר, לא שאני לא אוהב לדבר, אתה חייב להגיד את האמת, אבל רק להיות, להשתתף, לעמוד לידך. גנרלים, אתם יכולים לתת את הברכות, ודאי שירו בראש, אתם, הקדוש ברוך הוא יעזור, עכשיו יש הרבה רחמים. ויהיו רחמך מתגוללים, על עם קודשך. פעם חשבתי, למה הורים מתגוללים ולא נשפחים? אמירה, תגיד את זה פעם. מה זה אומרים מתגוללים? למה לא נשפחים שהרחמים של בורא עולם ישפחו עלינו? מה? נשפחים זה הכוונה שברגע שאתה שופך מבקבוק לבקבוק, באיזשהו שלב זה נגמר. מתגוללים זה כמו גלגל, זה אף פעם לא מפסיק. אנחנו רוצים בורא עולם, שהרחמים לא יפסיקו. התורה הקדושה, בזכות הסיומים, ובעזרת השם, אני מסתום את דיברו קודם, אני מבקש מכם, אני רוצה להיות חלק מכם, כן? אבל אמירה נגיד לי איזה מסכת ללמוד, תתחילו עוד שעס, אתם לא יודעים איזה זכויות זה עושה בכלל ישראל, זה הנשק אמיתי, זה החרבי וקשתי אמיתי, אין לנו משהו אחר, זה הנשק, זה האטום שלנו אמיתי, דימונה, בונים, לא בונים, מה קורה באורניום, מצקות חשמל, כן הפסקות, זה בזכות ההפסקות חשמל, זה בזכות שהאור פה נהיה כזה חזק, זה לא מצליח שמה, אז נפסק שמה החשמל, לא מצליח, האור החיובי, האור שבורא עולם, קדוש ברוך הוא יעזור, שננצח את כל הטומאה, את כל אלו שרוצים, הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, אלו שרוצים לכלותינו בזכות התורה הקדושה, וייתן לכל אחד מכם שפע ברכה והצלחה, סייעתא דשמיא בכל התחומים, זיווגים שצריך, פרנסה ושפע, הקדוש ברוך הוא יעזור, תמשיכו להיות גנרלים, כי מי שגנרל לא רק מקבל בעולם הבא, פה בעולם הזה, בכפל כפליים חזק ואמץ. קיבלתי על עצמי בלי נדר גמרא ברכות.